השוואת שעות האימונים של ג'וד בלינדהם בגיל 13 לשחקנים במועדוני הכדורגל הטובים בישראל. ההבדל בגישות לאימונים בין האקדמיות באירופה למועדונים בישראל בולט לעין כשמשווים את שעות האימונים של שחקני כדורגל צעירים. הווה נבחן את המקרה של ג'וד בלינדהם בגיל 13 ונשווה אותו לשחקנים בגיל דומה מהמועדונים הטובים ביותר בישראל. שעות האימונים של בגיל 13. ג'וד בלינדהם, כיום אחד מכוכבי הכדורגל הצעירים המבטיחים בעולם, התאמן בגיל 13 ככוכבית 20 שעות בשבוע באקדמיה של ברמינדהם סיטי. האימונים שלו כללו מגוון פעילויות, מאימונים קבוצתיים וטקטיקה ועד לעבודה אישית על טכניקה וחושר גופני. לוח הזמנים האינטנסיבי הזה כלל אימונים 5-6 פעמים בשבוע, לעתים פעמיים ביום. בלינגהם התמקד בהתפתחות מקיפה, מתכניקת שיטה בכדור ועד לפיתוח מהירות, זריזות וסיבולת. עשרים השעות השבועיות הללו אפשרו לבלינגהם הזדמנויות ייחודיות לפיתוח, מכיוון שהן כלו גם היבטים קבוצתיים וגם אימונים אישיים. גישה כזו הבטיחה רמה גבוהה של משמעת, התמקדות בפרטים וסיבולת גופנית, תכונות שעזרו לו לא להצליח בכדורגל מקצועי. שעות האימונים של שחקנים במועדונים הטובים בישראל. במועדוני הכדורגל המובילים בישראל, כמו מכבי תל אביב, מכבי חיפה או הפועל באר שבע, אימונים לילדים בגיל 13 נמשכים בדרך כלל כשבע שעות בשבוע. לרוב מדובר ב-3-4 אימון. בשבוע, כולל משחקים בסופי שבוע. אימונים אלו מתמקדים בעיקר בטקטיקה קבוצתית ומשחק. תוך מתן תשומת לב פחותה לאימונים גופניים אישיים ולפיתוח מיומנויות ספציפיות. בניגוד ללוח הזמנים האינטנסיבי של בלינדהאם, שחקנים במועדונים בישראל מקבלים פחות זמן אישי לעבודה על נקודות החוזק שלהם ותיקון החולשות. הדבר מגביל את האפשרויות שלהם להתקדמות מהירה ולהתאמה לדרישות הכדורגל המודרני ברמה גבוהה. ההבדלים המרכזיים 1. כמות שעות האימונים, ג'וד בלינגהם התאמן כמעט פי שלושה יותר מאשר בני גילו במועדונים הישראליים, עשרים שעות לעומת שבע שעות בשבוע. זה יצר בסיס חזק לצמיחתו המהירה כשחקן כדורגל. 2. אינטנסיביות ומיקוד האימונים, בלינגהם הקדיש תשומת לב רבה גם לפיתוח טכני וגם לפיתוח גופני. בעוד שבמועדונים הישראלים מושם דגש עיקרי על תרגילים קבוצתיים ומשחקים. 3. גישה אישית, האקדמיות באנגליה, כמו ברמינדהם סיטי, מציעות גישה מותאמת יותר לפיתוח השחקנים, תוך מתן תשומת לב לצרכים וליכולות האישיות שלהם. במועדונים הישראליים גישה כזו אינה תמיד ננקטת. מסקנה, לא להפריע לשחקנים לעבוד באופן עצמאי. ההבדלים בכמות ובאיכות שעות האימון מגישים את הצורך להעלות את הסטנדרטים של הכשרת שחקני כדורגל צעירים בישראל. על מועדוני הכדורגל בישראל לשקול מחדש את גישתם לאימונים ולהתמקד בהגדלת כמות שעות ואיכות האימונים, כולל עבודה אישית רבה יותר עם השחקנים. אם מועדוני הכדורגל בישראל לא יכולים להבטיח רמת הכשרה כזו, לפחות שלא יפריעו לשחקנים לעבוד עצמאית ולהתפתח באקדמיות פרטיות, כמו פרג'ם ספיד אקרמי. אקדמיות כאלה מציעות תוכניות מיוחדות לשיפור מהירות, קואורדינציה, כושר גופני והיבטים חשובים אחרים, שלעיתים קרובות אינם במוקד האימונים במועדונים. האפשרות להתאמן בנוסף ולפתח את נקודות החוזק שלהם תאפשר לשחקני הכדורגל הצעירים להגיע לרמות גבוהות יותר ולממש את הפוטנציאל שלהם במלואו. לפיכך, יצירת תנאים נוחים לעבודה נוספת ותמיכה באימונים אישיים עשויה להיות המפתח להצלחות העתידיות של שחקני הכדורגל הישראליים בזירה הבינלאומית. יאללה בומבה תעבוד אוקיי עכשיו צפרדע ו? צא אחד שתיים גב ישר שלוש לא עם הגב יורדים עם הישבן הבנת? מה קורה בומבה? נרדמת? בוא. עכשיו, כן, טוב, אחד, שתיים, עצבו עוד יותר, יפה, שלוש, ועוד אחד תעשה, ארבע, וארבע. כל יום חמישים עברות ככה. יפה, כל הכבוד. איך היה, קשה? איפה אתה מרגיש? יותר טוב. יפה. פסטר! בוא, חוזרים, חוזרים יותר מהר ו... נו? יפה. נקסט! יפה. אקי שפל. סייד טו סייד. ו... עף לך.